Дорогие друзья, вы хотите сделать фотосессию для вашего автомобиля быстро, качественно, недорого? Тогда вам просто необходим Сергей Соболев. Сергей Соболев – молодой, талантливый новгородский фотограф. Ссылку на него вы можете посмотреть под моим видео. А мы пошли работать. DJ Zwicka Brand כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק. אני בא לה ברוסית. גברת, פתח התיק. פתח התיק. תפתח בגש. יש נשק. סיקסטי על מאמי מזיעה, לחוץ בחזייה, אוהב שהיא רעה, ביץ' ברמה, כי יש לה על מה, כולה סקס, עושה אותה על ספינה, מאמי מרינה, אומרים הוא חם, רק מאמי קרינה, מאמי משינה, יוליה מכונה, אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה, נותן לה ויטמינים, ים מסר בתוך הביט מלא בפרוטאינים, רוסיה ולטיני, טעות שלי לא רוסיה, אוקראינית. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק. אני בא לה ברוסית. גברת, פתח התיק. פתח התיק. תפתח בגש. יש נשק. איני מיני מייני מיני פס של אחוטיני, שמתי שתי זיתים בפסלה, למה מאמי מרטיני, אז כדאי שתמתיני, יש לי פה שיחה אינטימית, היא הורידה את המכנס, היא גם למטה בלונדיני, חצי רוסי, שולט בגלובוס, בא עם אוף באוטובוס, אוטובוס, חצי תימני עם וואחד זין בלי הגת, וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאט, סוכה בלאט, שחמט, הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה, מלך, סקאי דמקיד צביקה ברנד ו-69 פרודקשן, וודקה על הטוטה של סבטלנה, רשת. כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק. אני בא לה ברוסית. גברת, פתח התיק. פתח התיק. תפתח בגש.